והנה המצאה שבטוח תגרום לכמה הורים לנשום לרווחה, בטח עכשיו כשהילדים הרבה בבית. איתנו חנן שוורץ שהמציא סורגים בטיחותיים לילדים. בוקר טוב. בוקר טוב. יש לי תחושה שהמצאת את זה אחרי שהיית, מה שקרה, מצורך אישי. בוודאי. אני שהבן שלי נולד לפני 20 שנה, קראתי לו שלב, ושלב זה ראשי תיבות, שנייה לא יושב. בגיל 10 חודשים, עוד לפני שהוא הלך, ככה מצאתי אותו על החלון. וואו. וזה פשוט לא יאומן, אנשים לא מבינים איך הילדים מתפתחים מהר, וממש סכנת נפשות, וחייבים, ואפשר למנוע את הבעיה הזאת בלי שום בעיה. צריך לשים סורגים בכל החלונות בבית, ויש לכם שקט ו100% פתרון. אגב, הבעיה הזאת הכי גדולה בחדרי השינה של ההורים, שם המיטה בדרך כלל מוצבת ליד חלון, והמיטה הופכת גם להיות טרמפולינה של הילדים. נכון מאוד. החדרים המסוכנים בבית זה בדרך כלל חדר שינה של ההורים, והמטבח שהם עולים חופשי דרך המגירות, הם עולים לשיש, ואם יש חלון, הם יכולים בקלות ליפול. בניגוד למה שחושבים שתמיד... בניגוד. חדר הילדים זה המקום הכי פחות מסוכן, ומי שיש ילדים יודע, הם אף פעם לא שם. הם תמיד מסתובבים במקום אחר. עכשיו, ואז נוצר הצורך, צריך סורגים, צלצלתי למסגר, היה צריך לעלות לי לפני 18 שנה, 19 שנה, היה צריך לעלות לי 2,600 שקל לסרג את הבית. הון עתק, במונחים של היום זה משהו כמו 8,000 שקל. שלא לדבר על זה שזה גם די מכוער. וזה מכוער. זה נראה כאילו אתה חי בבית סוהר או בכלוב. כן. גם חיים בכלוב, גם משלמים הרבה כסף, וגם זה משהו שאתה לא רוצה אותו. מי צריך את העונש הזה בקומה שלישית, רביעית או עשירית? ואז גלגלתי את הרעיון במוח הרבה זמן, והגעתי למסקנה שאפשר לעשות את זה בצורה הרבה יותר פשוטה. אז בוא תראה לנו... המצאתי סורג שהוא להרכבה עצמית, פטנט שלי, שהפטנט הוא הטפס של הסורג. הפטנט הזה קודם כל נותן לנו סורג שהוא דק ועדין ולא עושה הרגשת בית סוהר. ממש לא רואים אותו, לא מבחוץ ולא מבפנים. רואים דרכו ולא את הסורג, ככה שאין שום בעיה עם עיצוב, פשוט רואים דרכו את הנוף נהדר. וזה להרכבה עצמית? אם עוברים דירה אפשר לקחת את זה איתנו? אם עוברים דירה אפשר... מה הפטנט? הפטנט הוא שהסורג תמיד יותר גדול מהחלון, הוא צמוד מבחוץ, והטפס מחליק עד שהוא פוגש את המשקוף. פוגש את המשקוף, מסמנים את החור, מקדחה ביתית, מחברים, ובא לציון גואל. עכשיו, בגלל שהטפס הוא נייד והוא פטנט, אין שום בעיה לקחת את זה לחלון בגודל אחר ולדירה אחרת. אוקיי, עכשיו וזה פתרון יחידי לדירות סחורות, למשל, משום ש... עכשיו, זה לא סורג נגד פורצים, זה חשוב לציין. זה לא סורג נגד פורצים, הדבר היחידי שהוא לא מאוד בתקן זה בזמן פריצה. אבל כמובן יש לו יתרון שהוא יותר טוב מכלום. אבל מי צריך סורג בקומה שלישית? מי צריך סורג נגד פורצים? זה גם, נכון. יש המלצות של ארגון בטרם. ארגון בטרם ממליץ על הסורג הזה. אפשר גם למצוא איך להשיג אותו דרכם, או באינטרנט או בכל דבר אחר. הסורג מגיע בכל הגדלים. תראה, זה נראה כאילו אנחנו עכשיו לקחנו פרק מזינזנה. כן. זה נראה לך זינזנה, אבל כשאתה תראה את התמונות ותראה דרך זה, אין ספק שזה העונש הכי פחות. איך אומרים? ילדים זה פקאג' דיל. לא, אני מדבר כמובן על הבמאי שלנו שחתך בשוט שבו אנחנו נראים מאחורי סורגים. לא, אבל תראה, זה מאוד אסתטי. זה הסורג הכי קטן שלנו, יש לנו סורגים עד רוחב 1.80 מטר, והמחירים הם פשוט מצחיקים. זה סורג כזה עולה 99 שקלים, והסורג הכי גדול של 1.80 מטר זה עד 300 שקל. וילד שנשען על זה. ילד שנשען יחד עם ההורים שלו והסבא והסבתא, זה חזק מאוד, זה נבדק בטכניון, זה עובד מצוין וזה קיים כבר 18 שנה. ואין תקן לסורגים שהם לא נגד פריצה. לצערנו, לא עשו תקן מיוחד, או הכניסו לתקן את הנושא של רק הגנה לילדים, אבל הוא עומד בכל דרישות התקן, למעט זמן פריצה. תודה רבה. חנן, תודה רבה לך. תודה רבה לכם.